וואל, ראם, מה אתה מעדיף? MF ראם ומד גורדון? או ראם וילן ו-MF גולד? תשמע, האם אני אגיד לך את האמת ולהיות 100% כנה? סתום את הפה. אני מעדיף את לברון. סתום את הפה! כל פעם שהוא מכדרר את הכדור על הביתה. אחי, אתה חייב להפסיק לדבר על לברון. נשאר רק מלאבי אחד. כולם מתחננים לשפר בשביל המלאבי המיוחד. קוקוס, בוטנים וקינמון נגמרו כולם. חייב את המלאבי האחרון שנשאר בעולם. כל סוף שבוע מחכה להודעה בשכב"ג כדי לדעת אם להגיע לרחוב הטופז ביום שבת. בשישי אחרי הפעולה מעביר לראם את ההודעה, מביא אותו מהשנץ והוא דופק לי: אחי, מה? קמים מחר מוקדם, אז תהיה מוכן, יניק. עכשיו שומר לי ולך את הכי טובים בסתר. שמע אחי, אני שם שעון מעורר לסביבות 10. איכשהו רק אחרי 4 שעות אנחנו מגיעים לשפר. יושבים אצלו, מהזריחה עד השקיעה. צריך לגמור את המלאבי, תביא אמצעי מניעה. יהודים טובים אנחנו, אז ישבנו על 7. אכלנו יותר מדי, עכשיו חבל על האסלה. אולי אני מכור, אבל זאת התמכרות בריאה. לא מקשיב להיטרים, אני קונה עוד חבילה. לאכול במלאבייה שווה בגידה וזה אפילו לא דעה. לבן שוריד את המחיר אני צריך להביא הביתה למשפחה. שואב את המלאבי כמו שאני שואב מרק. אוכל אותו ב3:15, כאילו שלקלק. לא ארגנו מספיק מלאבי לטיול ואני לא מסופק. עוד רגע יוצאים ונשאר רק מלאבי אחד. פאק! הולך לי בטיול, מדוכדך כל היום. מתפלל שהמלאבי אולי יבוא לי בחלום. לא הלכתי לישון, ער על 3 שעות. אוי ויי. עושה חוויות לספר בישיבת מלאבי שאחרי. יושב באוטובוס חזור וגורדון ישן כמו תינוק. מוציא לחם מהתיק שלי ומכניס אותו לשוק. המלאבי לא כזה רחוק והוא בצבע לבן ולא ירוק, אבל אם פרע באדום ירוק ילך איתה הכי רחוק. לברון. מה אתה מעדיף? שומעים? אין מלאבי הסופש. לא, יא בן זונה, למה אין מלאבי? מה יש? לא, מה? אין מצב, אין סיכוי. רגע אחי, אתה יכול לאכול מלאבי, כן? אני אוהב טיפטן, מלאבי זה לא גלוטן.